מה עם השינוי שאתה חייב לעשות, יאיר? איך יכול להיות שאחרי הטבח נשארת בול אותו דבר? איך יכול להיות שלא למדת כלום? איך יכול להיות שלא הפקת אף לקח? איך יכול להיות שאתה עומד פה ונועם, וזה ברור לחלוטין לכל מי שמקשיב, שאתה מסרב לעשות בדק בית? איך המדינה הזו תעשה שינוי, את השינוי שאתה צודק שהיא חייבת לעשות, אם אתה לא משתנה במאומה, לא לוקח אחריות? תרשה לי לצטט, אני חושבת שהוא ידיד שלך, את אביב גפן. רוצה שינוי? אני כאן כדי לעזור לך להבין מאיפה השינוי מתחיל.